איזה? קפטנית. קפטנית? גם אני. לא, אני אוהב את המילה. אמא, הכדור בורח ירד. כן, את רואה? עכשיו הוא תכף ייקח עוד אנשים ויעלה למעלה. כל פעם הוא יורד למטה, לוקח אנשים, אנשים עולים ואז הוא עולה למעלה. ועוד פעם יורד למטה ואז אנשים... נועה, לשם. אמא, נועה. כל העגל לשם, יופי. את תקראי לי נועה, אני קפטנית. קפטנית. קפטנית, נועה. קפטן. קפטן קוק. מה יש? נועה. מה יש? איו, נעל! אמצע קפטנית. מה, נעל? איפה היה נעל? איפה נעל? כן, לא רואה. זה היה משהו, אבל לא כאן זה נעל. אני לא זכורה על זה שזה היה נעל. נעל. זה היה מבוגר, מתחתן עם מישהו אחר. עם מי? נועה, טיפה לאמצע חמודה. טוב, זה יהיה מבוגר, מתחתן איתה. אבל אני לא יכול למצוא אותה. למה לא? תבקש את הטלפון. תבקש את הפייסבוק. אני לא יכול. אוי, גדול. לא יודע. נועה, טיפה לשמה. קפטנית. דניאל. בוא נלך ל... תזכור שתמיד יש לך מים אחורה, אז... שם.